באחריות זה הסיר הכי צבעוני וחגיגי שתראו לחג, אבל ראשית אתם חייבים קצב לסמוך עליו, שידע מכתף לאחד גם לפרק לקוביות, גם לטחון את השער, או שפשוט שו לאחד מסניפי הקצבים מירושלים. לקחתי סלקים צבעונים קולורבי, גזרים נתתי ברקנקת, איזה דבר יא בלולו, שם בלולו במרבד שמן זית, בצד סלרי נתתי בתגנת, הוספתי בשר טלה טחון ונתתי בקצצת, אבלינים, מלח, פלפל, קינמון ובערד, ויש לנו מילוי! מילאתי את השורשים בצורה שלא משתמעת לשתי פנים, אבל לא עד הסוף! לקחתי סיר סוטאז' גדול של סבתות, שמתי את כל השכלי שרוקתי, שמתי קרישה, שמן זית, סידרתי קוביות הכתף טלה והממולאים, והוספתי קרישות כדי לצופף, קצת טימין, מלח ופלפל בקערה, מיץ רימונים 100% טבעי, מים, מלח ורסל חנות, נתתי בערבבת, יצקתי את הנוזלים לסיר אש גבוהה עד נתיחה, ואז השקטתי את הממולאים, הנמכתי את האש ובישלתי כ-4 שעות עד שנהיה ריבה, איזה יופי, תראו, מתפרק! בואו נראה אותו מגיש, בואו נראה אותו, איי איי איי, איזה חגיגי, יואו! הנה הוא לוקח את הבס, אני חי! וואו.